אנחנו חושבים, אתה דיברת על איכות הסביבה, דיברת על חינוך, דיברת על הרבה דברים. אנחנו חושבים שהצעירים, בואו נעזוב את כל הצעירים, זה העתיד שלנו. לכן כל נושא שנוגע לצעירים, אנחנו הולכים לטפל בו. אם זה ספורט, זה דבר ראשון, אנחנו נהפוך את כל העריה, אנחנו מטפלים קודם כל בספורט. כי זה ניתן מעלה לכל הצעירים. תראה אותם, מה הם עושים בימי בלילות של שישי ושבת. אז אנחנו מטפלים בספורט, אנחנו ניקח את החינוך הלא פורמלי ונפעיל את המתנס. אנחנו ניקח את תיק החינוך והתרבות. ואנחנו ניקח את תיק איכות הסביבה, כי בכל זאת מגיע לנו חיים טובים ובריאים. כי בנושאים האלו, ארבע נושאים האלו, רק התנועה למען העתיד, שבאה משוחררת מכל התחייבות משפחתית. אתה יודע, תנועתנו נבנתה בצורה לא משפחתית. אני אומר, המשפחתיות זה טובה, זה טוב לחתונות, לשמחות, חס וחלילה למקרי אסון, אבל לפוליטיקה המשפחה לא טובה. המשפחה יכולה רק לשים, למשוך אחורה, ושמה אתה מחויב לבן דוד ולבן דודה ולדוד ולא יודע מי. תנועתנו לא מחויבת לאף חבר מתוך התנועה, לשום דבר. תנועתנו מחויבת לדלת אל-כרמל והובלת דלת אל-כרמל לעתיד טוב. אותם צעירים שאנחנו רואים אותם יום יום עם כל המצב הלא טוב וכל ההתנהגות הזאת של הצעירים, שהיא לא מתאימה לנו כעידה גם וכעם עם תרבות שמרנית מסורתית. אנחנו שמה הולכים לטפל. אנחנו אומרים שאנחנו הכתובת היחידה של הצעירים. אנחנו, יהיה לנו אוזן קשבת לכל צעיר וצעירה מדלית אל-כרמל. אנחנו נדאג לסטודנטים, אנחנו נדאג לתעסוקה של הצעירים. כל הצעירות, לצערי, אתה יודע טוב מאוד, חסין, שבתעסוקת צעירות אצלנו בדלית אל-כרמל, מעסיקים אותם כל מיני בתי עסק, כל מיני מסעדות עם שכר. מינימום. מה זה מינימום? מינימום מתחת למינימום. שכר שהוא, שתשמע עליו, אתה עומד בהלם. אנחנו גם להם נדאג. מנצלים אותם, ולצערי, בגלל כל המצב הכלכלי, כולם שותקים ולא מדברים. אנחנו להם נדאג. אנחנו רואים את הצעירים בראש מעיינינו. אתה דיברת על איכות הסביבה, שאנחנו רואים את הביוף זורם לאדמות זרע ולאדמות דלת אל-כרמל. ואנחנו פנינו אפילו למחוז, למנהל המחוז באיכות הסביבה, ראינו, בסוף הרגשנו שהם מעוניינים שהביוף הזה יזרום לשם. זה סותר מה שהם אומרים. הם כל הזמן מדברים על שמורת הטבע, ומדברים על אדמות פארק, ומדברים על החיות שאכפת להם מהחיות לפני שאכפת להם מתושבי דלית אל-כרמל. זה סותר את כל התזה שהם מדברים. אני חושב שניהול וארגון נכון נוכל גם לפתור את הבעיות. אבל מי שחושב שאנחנו נכנסים ב-19 לחודש וב-20 לחודש כל הבעיות יפטרו, הוא טועה. אנחנו לא רוצים להטעות אף אחד. יש לנו 5 שנים קשות ביותר שאנחנו צריכים לעמול יום ולילה כדי לפתור, לנסות לפתור את כל הבעיות המעיקות על תושבי דלית אל-כרמל. תהיה לעצמך אותם זקנים, מסכנים, שבקושי מקבלים 1,800 קצבת זקנה, מתוך זה הוא צריך לשלם 400-500 שקל ארנונה. הרי תרופות הוא קנה ב-500 שקל לחודש. איך הוא ישלם לחברת חשמל, ואיך הוא ישלם למים, ואיך הוא יוכל לקנות אוכל, להזין את עצמו. כי אם אין לו כסף לקנות אוכל, אז הוא יתחיל לחסוך בו ושם, ואז יפגע בבריאות שלו, בגוף שלו. אנחנו נפעל גם לעזור לזקנים בנושא הארנונה. כי כמו שמגיע בערים, לכל זקן שגר ב-100 מטר מגורים תור מלא, אנחנו נעשה צעד שמתוכו אנחנו נגיד שהמנטליות שלנו, ונדבר על התרבות שלנו, שאצלנו בונים בית גדול, והזקן לא יכול לפטר מהבית שלו, ואתה יודע, אצלנו אומרים שהאדמה והזה זה הדבר הכי קדוש, אז הוא לא יכול למכור את הבית שלו, והוא לא יכול להזכיר את הבית שלו. זה הכל חוזר למנטליות, חוזר לתרבות. אנחנו גם להם נדאג לפתור אותם מהארנונה, כי זה עול, זה מכביד על אותם זקנים.
אז כל הנושאים האלו ועוד רבים שמטרדים את התושבים בדליה. אני רוצה לדבר על התנועה, על הנהיגה הפורעת שיש בדליה, על הכבישים, על התשתיות, על תאורת כבישים, הרבה נושאים. אנחנו, אתה יודע מה שאתה מספר זה כאילו צריך סופרמן פה בדליה שיציל את המצב. ואלמי, אתה מנהל פה משרד, ואנחנו נמצאים כרגע בלשכה שלך, ואנחנו רואים איזה לשכה מפוארת ואיזה חברה הקמת. זה, אתה מדבר על ניהול. השאלה, אם במועצה הזאת שתיבחר, יהיה ניהול תקין למען התושב. תראה, אני מטבעי אדם אופטימי. אני אף פעם לא חושב על הדברים הרעים. אני, יש ספר נחמד שקוראים לו הסוד, ואני מציע לכל אדם שיקח את הספר ויקרא אותו. תישאר אופטימי, תחשוב על הדברים האופטימיים, תמיד תקבל דברים טובים. תחשוב שלילי, תקבל שלילי. תחשוב חיובי, תקבל חיובי. אני אומר, ואני מאמין, תשמע, יש לנו מועמדים לרשות, מועמדים לרשות שכולם טובים. הבעיה שלנו, שאני ציפיתי, שפעם אחת תושבי דלית אל-כרמל יבואו ויבחרו מועמדי חברות, שיכולו כן לעזור לראש הרשות הנבחר בניהול המועצה. היום אני לא יודע, אבל לצערי המשפחות לא שולחים את האנשים שכן יכולים לעזור לראש הרשות להצליח. אבל אנחנו כתנועה יודעים שבתוכה יש חברים שרק הם יכולים לעזור לראש הרשות להצליח בניהול המועצה ולהגיע לחוף מבטחים ולראות את העתיד שלנו בצורה הכי ברודה שיכולה להיות. אלמי, מה תפקידו בעצם של סיעה שנכנסת למועצה? מה התפקיד שלה בעצם לעשות, לעזור לראש המועצה? אפילו שאלה, בוא נגיד, תפקיד. תנועה שלנו תיכנס למועצה בתור, בשני מנדטים, בעזרת השם. התפקיד יהיה לקחת תיקים, לקחת עליה תיקים מסוימים, ולקחת סמכויות מראש המועצה, חלק מהסמכויות שלו, כדי שנוכל לנהל את זה. עכשיו, זה אתה נתקע שם בעניין של תקציבים. אבל זה תלוי באיש שהולך לקחת את התיק, לא תלוי בראש מועצה. הוא לא יכול לחכות שראש המועצה יגיד לו כך. הוא צריך לדעת לדרוש ולקחת, לבד. אז זה עניין של אישיות, חריזמטיות. עניין של אדם שיבוא ויכנס שם ויהיה משוחרר. אתה יודע מה שקורה. היום מועמד X של מועצה, של חברות, חבר מועצה, מצהיר עם מועמד Y של ראש הרשות. בינתיים הוואי הזה נבחר, אז החבר הזה הוא חייב לו, הוא לא יכול לעבוד איתו, תמיד הוא חייב להסכים לכל מה שראש הרשות יגיד. יגיד לו ככה, אז יגיד לו ככה, יגיד לו ככה, יגיד לו למה, כי הוא העלה אותו, הוא שם אותו, הוא חייב לו. אנחנו נבוא מהצד השני, נבוא עמדת כוח. לכן אני כאן פונה לכל תושבי דלית אל-כרמל, במיוחד לצעירים ולצעירות, אנחנו הכתובת שלכם, אנחנו העתיד שלכם. ככל שהקבוצה הזאת והתנועה הזאת תהיה חזקה, עם כמה שיותר מצביעים לפני שכמה שיותר מדעתים, לנו בתוך המועצה יהיה את הכוח להניע את המערכות, ולנו יש את היכולות להניע את המערכות. אל מנטור, תודה רבה. בדכל לו, בתמנה לו סעדה ולהנה אלו ולאסדקאו, ולבלד בחאג'ה לשב זי אלמי יקון פיה.